זוכרת שהתערבנו? ברור. כן? כן. רוצה להתחרט? לא. מילה זאת מילה. מילה זאת מילה. קאט? בוא נגיע לאקשן. אחרי ארוחת צהריים. מאז שמשון הגיבור לא עשו היהודים כזה עניין משיער. אני אוכל לראות כמוך בערב. זה... אני מקווה שיותר. קצת, לא הרבה. אני אוהבת ריגושים. כמעט בגדול. מה זה בגדול? לפנים. נינת טייב, מגה מותג כחול לבן, נסעה לטיול תרמילאים בגואטמלה כדי להזכיר לעצמה איך הייתה לפני 5 שנים, לפני הבמה בניצנים. רגע אחרי שנחתה אישר לסט סרטון פרסומת, הזכירו לה שכל פרט אצלה, מהפוני ועד העקב, חשוב כאן, לפחות כמו תוכנית הגרעין האיראנית. כולה קרה אחת, כאילו, מה קרה? זה הגיל, לעשות את השטויות האלה, כאילו... אם לא עכשיו, אז מתי? סליחה, סליחה. מבקשת, סליחה. משה רבנו שהיה בהר סיני לא היה ככה כתבים. לא מצלמים את המסכים האלה. אסור לאף אחד להוציא טלפון ולצלם את המסכים. הפנטזיה של נינת הילדה תורגמה מיד למהומת אלוהים סביב נינת של הזמן הזה. הדיל, גלח מבוים לפרטים בתמורה ל1.5 מיליון שקלים, הרגיז כאן משום מה, אם לשפוט על פי הטוקבקיסטים, אפילו יותר מפרקים מרשיעים בדוח מבקר המדינה. יאללה, בוא נעשה את זה, יאללה. מיכל, מה קורה עכשיו? אל תשאל. יאללה, לפני שאני מתחרטת, יאללה. סטנד ביי, ומצלמה, ואקשן. איזה יפה. ואקשן! רגע, קשה למין אנשים. עוד קידום. יהודה! המהלך הפרסומי הזה הוא עוד בחירה של נינת שמחזקת את תהילתה כמותג. לא היותה זמרת ולא היותה שחקנית הם שיקנו לה את מקומה כאן. הגלח המתוקשר הזה מרחיק אותה עוד יותר מהחלום של הילדה מקריית גת לקבל הכרה כזמרת. מגיעה קטנה ברקע על הספרים. אנחנו לא רוצים שהיא תראה, אנחנו רוצים, תעשו פה הכל. אני בהלם. מי שלוקח את השיער אני הורג אותו. תביני שעוד לא ראיתי את זה. מה לא ראיתי? כי אנחנו מחכים לסצנה האחרונה, שזה יהיה אמיתי. אז אני עכשיו בדיוק... עוד לא הסתכלתי במה, אני עכשיו מחכה. מה? זה יחסה. לא, אני לא יכולה לרמות. יש פה בעיה. ממש צמוד. צמוד וקדימה. כאן היא תכוון, תראה אם הראש שלה בסדר. נראה לי טוב. אפשר להסתכל באמת? ספיד. אקשן! אמא! אהבתי! ימינה שלך קצת. ימינה שלך קצת זוזי. אתמול הייתי בשוק כשראיתי את זה במראה, בפעם הראשונה, אבל היום אני כבר... כיף גדול. וואתי, ראיתי, הסתכלתי. מה? מוזר. שזה ככה בכותרת מקדימה ומאחורה. התמונה הזאת עומדת ליד הכותרת הזאת, שזה באמת הדבר הכי חשוב. וזה... לא יודעת. אני כבר הבנתי את זה. כל מה שאני אעשה, כל מה שאני עושה, זה תמיד נורא, כאילו. ולא צריך לעשות מזה כזה עניין. זה כולה קרחת. יודעת. אותו דבר היה עם הפוני.
שלא הפסיקו לדבר על הפוני הרבה זמן אחרי שעשיתי את זה, לעומת המצב שהיה בארץ. ואני זוכרת גם איזה ביקורת שהייתה אמורה להיות על האלבום, והוא כתב רק על הפוני. מנגנון המיתוג של נינת טייב הוא מנגנון משוכלל כל כך מוצלח, שהילדה ששרה יפה היא היום מותג על שמאיים לבלוע את ההבטחה מערב טוב ניצנים. בסדר, נו, אז חושבים שאני מותג, נו, אז מה אני אעשה? מתייחסים אליי כאל סלברטי ולא כאל אומן, וזה מה שמרגיז. את יודעת, המילה הזאת בכלל, מילה הכי נוראית שיש, סלב, כאילו, מי המציא אותה? אבל בסדר, את יודעת, אני מנסה לא למקד את האנרגיות לשם, מנסה למקד את האנרגיות לעשייה, לעבודה. לאן שלא אלך נהיה מרפא. זה המלכות שטבתה לעצמה בבחירותיה, ועכשיו המבחן שלה הוא אם תצליח להיחלץ ממנו. כל ההתעסקות הזאת בתפל, ולא במהות, שזה המוזיקה והמשחק. התחלתי לחשוב, וואלה, אני במקום הנכון? החודשיים עם יהודה בגואטמלה נועדו לענות בדיוק על השאלה הזאת. זה מאוד שם אותנו בפרופורציות. זה חיזק מה באמת חשוב. וכל הדברים מסביב, את יודעת, שהמשיכו להיות מסביב ולא במרכז. טיול הזה גרם לי... אני חזרתי רעבה. רעבה, לטרוף את העולם. ולקום! הרעש שמסתיר את העיקר חזר ובגדול עם פרסום החוזה השנתי לקמפיין של פלאפון. הימים האלה מזכירים את ימי הגל האחור, רגע אחרי שהתבססה קמאמי הלאומית. זה דווקא מגניב לי ככה. זה הרבה יותר הגיוני. הרבה יותר הגיוני שיש הרבה ששונאים ויש הרבה שאוהבים, את יודעת, כי... כי אז, כשהתחלתי, קיבלתי כל כך הרבה אהבה, אמרתי, בואנה, מה מפחיד, מה קורה פה? ועכשיו זה התאזן. גם בנפילה יש משהו מעניין. יש משהו מעניין. לצמוח מהכאב הזה, משם. את פתאום מבינה דברים שלא ראית מפה, דברים שרואים רק מפה. וזה הכוח שלך. כבר יודעת שההצגה עוד נמשכת. אני רק בהתחלה, יכול להיות שאני עוד אתרסק, מי יודע. אי אפשר לדעת, אני מאוד מקווה שלא, אבל בינתיים אני משתי רגליים על הקרקע. חזקות.